היית איזה גם שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין. והנה יום מזל. תפילין למעל מים בוקסיבו, מי קם כל זרוע כיחה בארץ. פירוש המשיך ולחסך בארץ, מישר וגלה. בחינס, רעי יום אחד. מישר ומצלה, בארץ הקטנה. זהו קצור, הקדוש ברוך הוא אלוהי צלמה. סטארחרס מאיר מים מלו, לבחינס עצמוסו, ואז אלו מייסים עושה שמר הסרבס, הוא לבחין השינו, כבחור כמיון של זק סליחו מקווי, שהוא כפנקה ושאר שם לבי, שק עם גר הדימו, ג'ימו שימו, לא כנקסי, ואי כתקיו של נוויו, כסי ולנטי של נוויו, שיהיה גיל, את זה בו, הפכו בחוכמה וחסד, חינס עצמוסו, הוא עושה יסבור, ומחבד מיד, ומבין אף פעול הפנים, וסצי נחלו, ראינו, הייתי אפשר להסתר מצוות וזה היה בין משמיים וראש כך ומנצחו משמיים שמיים שוב אחרי זה תרש משל המים שנאמר רב יצא כל תומי וכו למים שזה קאי על בחיר זה תרו שמשל המים חול ואז היה יבוק עצם חסלו כי הייתי בחיר הזנו נראה אנחנו אמרו נסלו נסלו מפרד לדבר חשוב עיקר שכוח ועסוק וכאילו ילדי הטבע והטבע אצלם סגלס נשם וקוסו נפתחו שמיים ואורם העוזקים חינס בכלל יום גיאו שאורו שמכנס מים נשרול לפעולו כביוח כשעולה כמו שלו ראי במערה שהוא מכלי זכוכיס שהייתי אמר האנגליו ראי בלדו וגודו יויסר משובח יויסר משרים יויסר יקח במערה ככה הייתה בית המשקע ומבחינה סטרו שם ניסו מפורו וספור כסרו שם מקם הטרו ומבחינה שבח גלו זהו מקם וסגור כרח באורץ פיבל שם נשים ומבחינס איך באורץ נשאי מסגל הזמן הוא עוקם שם עובדו של גדל של רואי לו ולא יקם כמו מבחינה זמן יש נגדים או הקדים את זמן זה שם עובדו לא מייזו מבחינס בית כמו יש כס שיש יום עצמו לציר, שיש אלו כאשר יש לו מידע, שיש עמיד, אז אני יודע, יש לי שהוא מבחיר את הסויון. זה שיש יצא מנור, יש לי ויש את פרשי. ויש פרשי, סדך מה שקוסו, ולחס כבר, שיש לזה בית גירושים. אלה, מפני שיש לזה מועל, אוי לא בו, זה יהיה על ידי, מגס החסד. הבייס, שצריך לבור, יש מגס החסד, שעל ידי זה, הבייש, יש פרשי. שאו, נמיד יש בקרו אלום, יש בלי עצים עשיון. אבל, אבל, תראו כמו אלום, נזכה עשי מכוח נוחוס. אלה שאין מייכן, אין נמשך, ומכנס עם, מכנס עם, ואלו יסכלב. רק לא מזר, ועשור, כבר, אנשי. גם כשיש מהשביע, אדם, ומסיכל, אני יכולה, שרס, גלס, גלס. מה שאני מבחינה זה מידי, זה הלך משהו באיזה חסד כשמי יש לנו להשפיע ולעבוד כל המידו כלא יכלו כמו שמעשים אולי מהמנציב ויש לנו בסך אין כחוויים שאין מה שיש על הבסד וחפש לכת אין ושם כדי שיהיה לילה מהשפיע דבר חסד כי בלתי מגיע בפסעה בקופו הוא עושה מהשפיע עד איך זה יבין למד לו, עד איך זה יבוא למעלה וכסיב זאת מלאכנך וחסדך וכמאים ומימו שבחיל הסרחנו וחסות עם זה ישייכם לנו ויסוכי נזכה לעייל ואיני כי אמרתי אלו חסד תמונה שאלו חסד תמונה יחד פירוש שסריך ומבוא לספר את החסד כי בלא יתהבו סעיר תקמי את החסד כי אמי יש חסד היי